שלום לכולם, היום נקרא פסוק מפרשת בעלותך, וננסה לראות מהו הקשר שבין המספר 600,000 לבשר, ליין, לכרם, ובעיקר לחידוש הברית שבין האדם להשם. נקרא את הפסוק. כאשר מתאווים ישראל לאכול בשר, אומר משה להשם את הפסוק הבא: 600,000 רגלי העם אשר אנוכי בקרבו. את המספר 600,000 ניתן לכתוב גם בצורה הבאה: או 600,000, זאת אומרת 6 ו5 אפסים אחריו, או 60 ריבו. כאשר ריבו או רבבה היא 10,000, ו60 ריבו הם 60 פעמים 10,000, וזה נותן לנו את המספר 600,000. את המספר 60 ריבו כותבים חכמינו בצורה הבאה: 60 הם מציינים באות סמך, כי הערך הגימטרי של האות סמך הוא 60, וריבו הם מסמנים או כותבים באות רש. זאת אומרת, כאשר הם רוצים לכתוב 60 ריבו או 600,000 בקיצור, הם כותבים סמך גרשיים רש, כלומר שר. הגימטריה של שר, שהוא 60 ריבו, שהוא 600,000, היא גם 260. כפי שהראינו בשיעור הקודם, הגימטריה של המילה כרם היא 260. וכפי שגם למדנו, סוד המילה כרם היא 10 הוויות, או 10 פעמים האות א'. כאשר משה משתמש בביטוי 600,000 רגלי, 600,000 רגלי העם אשר אנוכי בקרבו, הוא מתכוון בעצם לחידוש הברית שהבטיח הקדוש ברוך הוא לנוח, והקימותי את בריתי איתך. איך מקיימים את הברית? מהי העדות? העדות היא במספר 600,000. שוב, 600,000 הוא שר, 260, 60 ריבו או שר, או 260 שהם 10 הוויות. כעת, כאשר משתמש משה במילה רגלי, הוא לא מתכוון רק לחיל שהולך ברגל. זאת אומרת לגולני או לגבעתי. כאשר פעמים רבות בתנ"ך מוזכרת המילה רגל, הכוונה היא לברית. כמו שיש לנו 3 רגלים, בהם אנו עולים לירושלים, אנו מתכוונים למעשה לעולים לרגל, הכוונה רגל זה גם סיבה, והסיבה היא למעשה חידוש הברית. 3 פעמים יראה זכורך לחידוש הברית, בין אדם לקדוש ברוך הוא. וכאשר אומר משה 600,000 רגלי, העם אשר אנוכי בקרבו, הוא מתכוון למעשה בפסוק הזה שהוא אומר להשם, הוא מפעיל את הברית שהובטחה לנוח טרם כניסתו לתיבה. וכפי שאומר הארי, שמשה רבנו הוא גלגול של נוח, הרי כאן למעשה בפסוק הזה, בפרשת בעלותך, משה משתמש בברית, במשפט של הברית, בהבטחה של השם. עד כאן להיום, ולהשתמע בשיעורים הבאים. כל טוב.